על הימנה עצמם בסמדרש, אני שמעתי פעם בשם הרב אלישיב, הוא שאל כתוב, שמתו חלקיים עם יושב בסמדרש, ולא שמתו חלקיים עם יושב קרונס. קרונס כתוב בלושן רבים, יושבי קרנות. בסמדרש כתוב לשון יחיד. היה מקום שיהיה כתוב, שמתו חלקיים עם יושב בוטה מדרושס, כל אחד במקומו, בבית מדרשו, ולא שמת חלקיים עם יושב קרונס. אז רב אלישיב תירץ, היוי אומר, תירוץ לפי האורח חיים שלו. מי שלומד בבית המדרש מרוצה במקום, מרוצה בפינה שלו, באיזו סנושים שם שהוא לומד כל ימיו 70 שנה. הוא לומד בבית המדרש אחד, הוא לא מחפש להחליף אותו. מיושב קרונס, אתמול עניין הקרן הזאת, מחר החדשות בקרן אחרת, מחרתיים יהיה מקום שלישי, אז הם לא קובעים במקום אחד, הם צריכים לחפש בכל מקום מה מעניין ומה חדש. אז בית המדרש ובית המדרש אחד. אבל אני חשבתי אפשר היה לתרץ באופן אחר, באופן עם משמעות אחרת ליושב בית המדרש. יש וורט, הוא כתוב בספר, קצת חריף להגיד את זה על דובדה מלך ולבשולם, נגיד את זה על עצמנו, לא חלילה. הוא אומר זה על הפסוק בתהילים. דובדה מלך אומר, חישבתי דרוכי והושיבו רגלי לדסיכו. אומר המדרש, מה זה הושיב רגלי לדסיכו? חשבתי דרוך אלה, דובדה מלך אומר, היה לי תוכניות, אני צריך ללכת לפה, הוא מלך, צריך ללכת לפה, צריך ללכת לשם, יש כל מיני עניינים שמלך צריך להסדיר, להיות נוכח בהם, ללכת אליהם. והוא שיבו רק לסייך, אני מוצא את עצמי אוטומטי, כהרגלי, באופן מובנה, אני הולך לבית המדרש, זה כבר מובנה בי, הוא שיבו רק לסייך. אז הוא מסביר, וזה לא דובד, זה מתאים להגיד עלינו שאנחנו אומרים תהילים. חשבתי דרוך, האדם רוצה לפעמים ללכת למקומות אחרים, אז לא מדבר על מקומות אולי לא ראויים או לא זה. והושיבו רק לדסיכו, האדם צריך לזכור לעצמו, אני שייך לבית המדרש, אני בעצם מהור חי בית המדרש, איך מתאים לי ללכת למקום ההוא? אז אולי כן איסור, אולי לא איסור המקום ההוא, אולי זה מקום שלא ראוי, אולי זה מקום שמבטל זמן. אפילו אם אני הולך לשם, אני צריך לזכור איך אני הולך לשם, איך אני מתנהג לשם. חשבתי דרוך, ללכת למקומות האלה, והושיבו רק לדסיכו. אני זוכר בעצם שאני שייך לאלה שהולכים לבית המדרש, אז גם כשאני לא נמצא שם, אני זוכר בעצם למה אני שייך. אני חשבתי בזה להסביר את המשנה. המשנה אומרת, בובס, ארבע מידס ברוך בית המדרש. יש הוילך ואויסה, יש אויסה ואיינו הוילך, יש הוילך לבית המדרש ואיינו אויסה, הוא לא לומד. שואלים המפורשים, הולך לבית המדרש והוא לא לומד, אז מה, נגיד, הוא לא מפריע לאחרים, אבל מה יש ממנו? למה בכלל הוא נחשב בקטגוריה של הולך לבית המדרש? אבל לפי הוורט הזה, מובן מאוד. הוא הולך לבית המדרש, קודם כל הוא מבין, הוא יודע, הוא שייך לשם, זה המקום שלו, שם החיות שלו. אז הוא עכשיו, אין אויסה, הוא לא יכול ללמוד לסיבה מהסיבות, אבל הוא בעצם משתייך לשם, הוא שייך לשם. ובמילים אחרות, חזל מתארים את האובס, עברו מיצרק ויאנקב, שהם היו בישיב, אז כתוב ככה, ממים של אבוסייני, לא פרשו ישיבו מהם. עברו הם זוקם יושב ישיבה, יצחוק זוקם יושב ישיבה, יאנקב זוקם יושב ישיבה. מה זה לא פרשו ישיבה מהם? הישיבה זה מקום קבוע. הבן אדם הולך מהישיבה, ממים, לא פרשו מישיבה. מה זה לא פרשו ישיבה מהם? אז בפשיטו מסבירים שהם נסו ממקום למקום, כל מקום שהם היו, הם יסדו ישיבה חדשה, לא היה מצב שהם יהיו בלי ישיבה. אבל בכל זאת, הלשון לא פירש ישיבה מהם הכוונה, הישיבה הייתה בתוך תוכם, במהות שלהם. איפה שהם הלכו, מי ששייך לישיבה, מי ששייך לבית המדרש, גם כשהוא יוצא, הישיב, הוא לא יוצא ממנה אף פעם, הישיבה היא בו, היא מופנמת בו, דברי תורה נבלויים בדומוי, היא חלק ממנו. אז על ימנה אודם עצמי מבייס המדרש, לא מבוטם את דרושס, מבייס המדרש מההרגשה הפנימית שאני הוא, הוא בפנים, יש לו בסמדרש, הוא בפנים חלק מהבסמדרש, שהוא ילך תמיד עם ההרגשה שהוא עצמו בסמדרש, שהוא חלק מהבסמדרש. זה ישפיע על ההתנהגות שלו, זה ישפיע על הרצון שלו לחזור כמה יותר מהר מהדברים שמפריעים ולרוץ לבייס המדרש. וזה ההרגשה האמיתית של תוירה, מה שצריך לחפש כל אחד בדרכו ובמקוימוי.